שבאת, אדוני, מה שלומך? מה העניינים? בוא נכיר פה את הקהל. יש פה זוגות עם ילדים קטנים? איפה, איפה הזוגות האלה? איפה, יש לכם, כמה ילדים יש לכם? שני ילדים? איזה סוג? איזה סוג? אתם משתמשים בכולם או שבא לכם להלוות לי איזה... אבל זה גם כאב ראש ילדים, לא? אפילו אלוהים שהוא ברא את אדם וחווה, הוא ברא אותם כבר בני 30 ככה, נכון? הוא אמר, מה, אני צריך עכשיו לחתל את אדם? מה, אני צריך לעבור איתו את גיל ההתבגרות? תחשבו איזה סרט זה, של נעליך מעל רגליך. לא רוצה! קודם כל שחווה. יש לכם טעויות במספר לדוגמה? מתקשרים לכם אנשים בטעות? התקשרה לילדה קטנה, זה הכי לחיץ אותי, אני עונה אלו, היא אומרת לי, אבא? אמרתי לה, אני מקווה שזו טעות. ילדות חופרות. נכון, הן לא מפסיקות לדבר? יש לי שתי אחייניות, איך שהם גילו שהן יכולות לדבר? תקשיב, כל המשפחה שלי רואה טלוויזיה, פתאום אחת מהן באה, מסתירה לכולם, הכנתי הצגה. 8 שעות הצגה, תסריט עלוב, משחק מחריד. ילדים הם רכושניים, איפה הזוג פה ש... גם אצלכם הם מחבקים את הצעצוע ולא... תקשיב, אני נוסע עם שתי החניות שלי באוטו, אחת יושבת פה, אחת בצד השני, תוך כדי נסיעה, אני שומע את אחת מהן, היא מסתכלת מהחלון שלי! עד כמה קמצנית את יכולה? מכירים ילדים שרצים בבריכה? תמיד בריצה בסיבוב יש להם את ה... בולם זעזועים שלהם. עכשיו, גם אם ילד נופל, שמתם להם כמה זמן לוקח לילד לקלוט שהוא צריך לבכות אחרי הנפילה, נכון? בהתחלה הוא נופל, הוא סבבה, הוא כזה... החזקת מעמד 4 שניות. רגע, אז מה עדיף, בן או בת? אני אגיד לכם מה, יש לי פחד שתהיה לי ילדה. יש לי פחד שהיא תגדל ואני אטוס לחול, היא תביא גבר אליה הביתה שאני לא מכיר, והם יעשו את זה במיטה שלי או משהו כזה. לא, זה מה, יש לי כבר שיטה, לפני שאני אטוס, אני אחליף את הסדינים להדפס של תמונה שלי כועס. יש לי כבר תוכנית לכל הסדר. מכירים שהחברים משריצים ילדים ואתה הולך לבקר מלא תינוקות ואתה כבר לא זוכר מי... מי יצא לו בן, מי יצא לו בת. אתה הולך לבקר חבר ואתה לא זוכר אם זה תינוק או תינוקת, וזה חבר שלך. בדרך אליו תמיד אתה מתפלל או שהתינוק יהיה בוורוד או בכחול. כי אם הוא בכתום אין לך מה להגיד לו, אתה כזה, איזה צאצא נחמד יצא לך פה. איזה ילוד מעניין. ותמיד בבתים של החברים יש את הדבר הזה שאתה נתקע בו, איך קוראים לדבר הזה עם המובייל למעלה? האוניברסיטה. מכירים את השטות הזאת? זה שטיח עם מובייל. איזה שם אוניברסיטה. כאילו התינוק יוצא משם, בא לתינוק אחר, כמו אחרי מבחן קשה, בונה קשה היום באוניברסיטה. הבנת מה רצוי? מה דובי שהסתובב שם? אני דילגתי עליו, אני לא למדתי עליו. לא, קצת מכבדים ילדים יותר מדי, נותנים להם כבוד. נגיד, באתי לחבר שלי, יש לי ילדה בת 2, קוראים לה עדן, אני בא אליו הביתה, מה אומר לי? שתהיה בשקט, עדן ישנה, ואם היא קמה, היא קמה עצבנית. איזה עצבנית יש לגיל 2? זה לא שהיא תצא מהחדר, פופה, לא, מה נסגר? יש לי מחר יום על האיסטור. תורקת אחרי התלול, שמתי מובייל לשבע בבוקר, אל תשגעו אותי עכשיו. יש לי אוניברסיטה על הראש. לא, אני לא מבין את השפה הזו. מה הוא אמר לי, הכי מוזר, מה הוא אמר לי? לא, היא נגמלה ממוצצים. מכירים את השטות הזו? נגמלה ממוצצים, כאילו זה סיגריות, ילדים. ממש נגמלים ממוצצים. בחיים לא ראיתי ילד בגן הולך הצידה עם מוצץ בלי שאף אחד רואה כזה. הגננת באו כזה, מה קורה הגננת? זה מוצץ אלקטרוני.